ראשות המדרשה, חברי המערכת, וכמובן הכותבות הנפלאות, שאני מאוד מאוד שמחה על הזכות לייצג אתכן, לייצג אתכן כמי שבעצם הנחשוניות, אלה שהעיזו לקפוץ למים ולפרסם את המאמרים הראשונים בחוברת הראשונה. והחוויה שלי מאוד מתחברת למה שטובה תיארה. גם אני זכיתי לקבל דחיות מכתבי עת שונים על רקע שמי הנשי. אפילו הציעו לי לפרסם בראשי תיבות באחד מכתבי העת כדי לפתור את הבעיה הבעייתית. ולכן אני מאוד מאוד מברכת על היוזמה הזאת ועל הדבר הזה שבאמת מאפשר לנו לפרסם בבמה שהיא מאוד מכובדת ומאוד ראויה בעיניי ויפה מאוד. עכשיו אני רוצה לפתוח באיזושהי אמירה שאולי תשמע מאוד פרובוקטיבית, ואני עושה את זה בכוונה כדי שזה יהיה מעניין. אני רוצה להגיד שכשקיבלתי את השם של כתב העת לידיי, דרישה, זה עורר בי איזשהו סימן שאלה ואפילו אי נוחות מסוימת, כי דרישה זה בא לי ממקום של לחץ חיצוני, איזה משהו ככה תובעני. אצלנו המשפטנים, כשאני מוציאה מכתבי התראה, אני כותבת הנך נדרש, כן, וזה משהו שאנחנו באים ותובעים. וזה לא, התחבר לי עם המקום הזה של רצון פנימי, וזה מעורר לי ככה את הדיון שיש בין פוסקים בנושא של השאלה האם עונג מדברי תורה מוציא אותם מכדי להיות לימוד תורה לשמה. כן, בהקדמה לגדלי איטל של האדמור מסוכותשוב, הוא מביא את דעת הסוברים שמי ששמח בלימוד שלו הוא בעצם לא לומד תורה לשמה, כי יש לו פה איזושהי תכלית, איזושהי תועלת שהיא תועלת חיצונית לדבר עצמו, והוא שולל את זה ואומר מה פתאום. כשאדם שמח בדברי התורה שלו, זה דווקא מעמיק את לימוד התורה. וככה גם כותב הרב קוק באורות התורה, כשמתערב בפלפול, החפץ לשמח את עצמו בפלפולה דאורייתא, אין זה נקרא תורה שלא לשמח חס וחלילה. כי עצם השמחה והסרת העצבות הוא גם כן מצווה רבה, והוא בכלל הטבת המידות שהיא סגולתה של תורה. זאת אומרת, השמחה בתורה היא דווקא מעמיקה את, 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 את הלימוד התורה לשמה, והופכת את זה להיות משהו שיותר עצמי, לא כתועלת חיצונית, אלא כמשהו פנימי. ואם אנחנו לוקחים את זה במיוחד אלינו אנשים שאין לנו חיוב תורה לשמה, כפי שציין הרב פרימר, כמובן עם הדעות השונות ואיך זה מתפרס, אבל בפשט של הדבר אין לנו חיוב תורה לשמה, אלא רק את החיוב של הלימוד המעשי, אז ממילא כל הנגיעה שלנו וכל הגישה שלנו למקום הזה זה רק מתוך חפץ פנימי. ואז מה שבעצם סיבר את אוזניי בנושא של השם הזה, דרישה, זה היה ללכת לפסוק בישעיהו, דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. הלכתי לפרשנויות שניתנו לזה, וצדה את תשומת ליבי הפרשנות של בית, הבית, כי הוא בהי אותו קרוב, זה בגלל היותו קרוב. זאת אומרת, מסבירים הפרשנים, דווקא בגלל התחושה של הקרבה, יש רצון פנימי להעמיק ולהרחיב ולהתקשר עוד יותר, כן? אז הדרישה הזאת היא דווקא נובעת ממקום של רצון, של תחושת קרבה, ועוד פרשנות שיש לבית הזה של בהיותו, זה הנושא של איכן, במקום, דרשו איכן, איכן תדרשו אותו, בבתי מדרשות, אומר הירושלמי, ובבתי כנסיות. זאת אומרת, איפה הוא המקום שאפשר למצוא את דרישת השם? זה בתי מדרשות, וגם זה התחבר לי מאוד יפה. כי מה הם בתי המדרשות של ימינו? בין השאר, אלה אותם כתבי העת, כפי שתיאר הרב זולדן, שבאמת הלימוד, שהוא לא לימוד הלכה למעשה, אבל הוא לימוד של פלפול, של חשיבה, של הבאת כל הצדדים של הדבר, זה נעשה היום במידה מרובה מאוד על גבי אותם כתבי העת. ולנו כנשים יש את המקום של הרצון של הדרישה הזאת, לא ממקום חיצוני, אלא ממקום של דרשו השם, של דווקא התחושה של הקרבה הגדולה והשמחה הגדולה בלימוד, היא זאת שמביאה אותנו לשם. אז ככה, מתוך המקום הזה של באמת השמחה והקרבה והאהבה של הלימוד, רציתי לבקשת הרב זולדן וטובה לשתף אתכם בכמה נקודות מהמאמר שפרסמתי, וכמו שטובה תיארה, זה יצא בהחלט ממקום של חוויה אישית, מהמקום של ההתנסות שלי. אני ברוך השם זוכה לעמוד בראש הקליניקה למשפט עברי, פה בפקולטה למשפטים, בבר אילן, ובין השאר אנחנו מייצגים פונים שרוצים להידיין בבתי דין לממונות שפוסקים לפי הלכה. הם באים אלינו ואנחנו מייצגים אותם, ומתעסקים הרבה בסוגיות של חושן משפט וכל מה שכרוך בזה, והרבה פעמים נתקלנו בבעיה, שמגיעים אלינו תובעים, שהם שייכים לציבור הדתי-לאומי, ומבקשים לתבוע בבתי דין, במיוחד רשת ארץ חמדה גזית, או בתי דין שפורחים ביישובים, אבל הצד שעומד כנגד מגיע מציבור שמשתייך לציבור חרדי, לציבורים אחרים, ומעוניין לקחת אותם להתדיינות בבתי הדין האלה. ואנחנו, מתוך ההיכרות שלנו את המערכת, יודעים שיש הבדלים מאוד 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 גדולים בין בתי הדין השונים,
יש בתי דין שנהוגים בהם כללי דין, סדרי דין שנהוגים בשיטות משפט מודרניות, שזה רישום פרוטוקול, מתן זכות ערעור, הענקת פסק דין מנומק, הרבה מאוד סדרי דין שונים, ויש כאלה שלא. ואז אני עומדת מול השאלה שעומד בפניי תובע ואומר, אני תבעתי במקום מסוים, הנתבע מושך אותי ללכת למקום אחר, ולפי הכלל ההלכתי הבסיסי שהרמה כותב אותו בחושן משפט בלכות דיינים, הדין הולך אחר הנתבע. אם הנתבע רוצה למשוך אותי לבית דין מסוים, אני חייב ללכת לשם, אין לי ברירה. גם אם אני לא מאמין באופן שבו הניהול מתנהל שם, גם אם יש לי חשש מאוד גדול ממה שיקרה שם, לכאורה אין לי ברירה ואני חייב ללכת לשם. וניסינו את כוחנו כמה פעמים להגיש תביעות בבתי דין מסוימים ולהגיד להם, בואו תצאו בהצהרה שאין חובה על הנתבע ללכת לבתי דין מסוימים, ולא הצלחנו. לא קיבלנו את התשובות האלה. ולכן בעצם זה עורר אותי לכתוב את המאמר בנושא הזה ולבדוק באמת מה תקופתו של הכלל. עד כמה התובע באמת מחויב ללכת אחרי הנתבע והאם יש חריגים לדבר הזה. אז מבחינה מתודולוגית, באמת איך שהצגתי, השלד של המאמר הוא קודם כל באמת להציג את הבעיה, להציג את הכלל, לבחון את השורשים שלו בגמרא, לבחון את התוקף הנורמטיבי שלו, איך אני מתייחסת אליו. האם זה דין, תקנה מאוחרת, מנהג, כי זה מאוד מאוד משמעותי. אם אני מדברת רק על תקנות מאוחרות או מנהגים, אז יש מקום לחריגים ויש מקום לשקול את ההתאמה שלו למציאות שונה. וזה מה שהלכתי, במאמר אני חוזרת לגמרא, ושם דווקא גיליתי שבסנהדרין למד א' עין ב' ובעוד סוגיות, יש דווקא מתן עדיפות לתובע, למשל בסוגיות של לווה ומלווה, הגמרא אומרת, אין שום סיבה שכשהמלווה גם ילווה את הכסף, וגם נדרוש ממנו עכשיו ללכת ולתרוח, לקחת את הכסף שלו בחזרה. אין שום היגיון בזה. אתה לווית, אז בוא תפרע, תעשה אתה את המאמץ לבוא ולפרוע, ודווקא זה הולך לטובת התובע. במקומות אחרים, בגמרא, יש דווקא כן הבנה של הנתבע, יש את הזכות לקחת אחריו את התובע, מתוך הבנה שאם הוא מבקש בית דין גדול יותר, אז זה מוצדק ללכת אחרי הנתבע. אם בתי הדין סמוכים, אז אין שום סיבה לא לאפשר לנתבע גם לסחוב אחריו. אבל גם שם, אין איזו אמירה שאומרת לנתבע יש את הזכות, אלא יש סימני שאלה, אולי נלך לזה בורר לו אחד, מי שמכיר סוג כזה של הידיינויות. בכל אופן, מהגמרא זה לא מאוד ברור, או אפילו להפך. כשלומדים את סוגיות הגמרא, נשמע שדווקא כובד המשקל הולך לכיוון של התובע, שלא יש את הזכות היותר מכרעת להכריע איכן יתקיים הדיון. אבל בעקבות כן סוגיות בגמרא שמעוררות סימן שאלה על זה, התחילו הראשונים והאחרונים לדון בשאלה עד כמה אנחנו מחריגים את הזכות של התובע, ואחר כך אמר שדם, בעקבות הסוגיות האלה, אומר, בסדר, אז אם ככה, לנתבע יש זכות להגיד קימלי, כדעות המרחיבות ביותר, ולבוא ולהגיד לתובע אין שום זכות להגיד לי לאן ללכת, כי יש חריגים כאלה ויש חריגים כאלה, חריגים כאלה, וכנראה שבעקבות הדבר הזה, הרמ"א טבע את הכלל שבסופו של דבר הנתבע הוא זה שיש לו את הכוח הגדול יותר להחליט לאן הולכים, וזה נשמע הפוך ממה שנשמע בגמרא, אבל זה כנראה צמח גם על גבי השיטות של הראשונים, וגם על בסיס היגיון. כי כמו שאני מראה במאמר, מתוך השוואה לשיטות משפט אחרות, ופה גם מגיע, אני חושבת, הייחוד שלנו בכתיבה הנשית, שאנחנו מביאים גם תחומי התמחות של העולם שאנחנו שייכים אליו מסביב, התחום שלי הוא התחום המשפטי, ולכן, בתוך כדי הכתיבה, השוויתי את הכלל הזה לכלל שנהוג בשיטות משפט מודרניות, והראיתי שבהרבה מאוד שיטות משפט, ההיגיון גם הולך אחרי הרציונל של לתת לנתבע לקבוע את מקום הדיון ולמה, כי ההנחה היא שהנתבע ישמע יותר לבית משפט שבמקום מגוריו, שעליו הוא סומך, ששם הוא נמצא. עוד רציונל זה שלא להטריד אנשים עשירים, יש חשש מהטרדות, כן? יבואו רק אנשים ויטרידו אנשים עשירים ויגידו, אתה חייב לי, אתה חייב לי, ובוא איתי למקום שאני רוצה לתבע, והעשיר יגיד, טוב, במקום לתרוח ולבוא למקום של התובע, אני כבר אשלם ואפטר. ויש עוד כמה וכמה רציונלים שנתנו לכלל הזה, אבל כלל הגיוני. ומסתבר שהרמ"א, בעקבות המהרש"ד"ם, אומר, יותר הגיוני ללכת ולתת לנתבע את המקום הזה לקבוע. ואחר כך במאמר אני באמת דנה בשאלה האם זה, הכלל הזה אפשר ללמוד אותו מהגמרא או שזו תקנה מאוחרת. יש שהבינו מדברי הגרא שזה נובע מהגמרא, אבל רוב הפוסקים בעצם נכנסים לכלל הזה כאיזשהו מנהג שהתגבש עם השנים באמת בעקבות הרציונל ההגיוני שלו. ולכן, אם הגעתי למסקנה בסופו של דבר שהכלל הזה הוא כלל שיש לו תוקף פחות יחסית, זאת אומרת שאנחנו לא צריכים בית דין מאוחר
וגדול בתורה ובמניין כדי לשנות אותו. אם ככה, כבר יש מקום להתחיל ולדבר על חריגים. וככה התחלתי לבחון את החריגים, מה יכול להיות, מה יכול להצדיק חריגה מהכלל הזה, ודנתי שם באיזשהו פסק דין שניתן בבית הדין הגדול לערעורים, שבאמת בא ואומר בריש גלי. זאת אומרת שיש כזה דבר שבית דין שבו לא נהוגה שורת הדין, אנחנו לא נחייב את התובע ללכת לשם. אם יש מקום שבו הדיינים, יש ספק גדול על מידת ההכשרה שלהם, הדיון מתנהל בצורה לא מסודרת, אין פרוטוקול מסודר, אני לא מקבל פסק דין מסודר בסוף, לא ניתנת לי זכות ערעור, באו הדיינים ואמרו, זה נכנס בתוך דברי תרומת הדשן, שגם הוא הביא ממצב של תובע ונתבע, כשהנתבע בא וניסה לנצל את הדבר הזה של הדין הולך אחר על הנתבע כדי לסחוב איתו את הכסף, כדי שאחר כך לתובע יהיה מאוד מאוד קשה להוציא את זה, שם אומר תרומת הדשן, אני לא אתן לדבר כזה, אני לא אתן לעיוות הדין להתרחש בגלל הכלל הזה, וככה בבית הדין לערעורים יושב על הנושא הזה של תרומת הדשן ואומר בוא נרחיב את זה, וגם על דברים של הרב פיינשטיין במקרה דומה, ואומר נרחיב את זה ונגיד בית דין שלא נוהג לפי שורת הדין, אנחנו לא נחייב את התובע ללכת אליו. עוד סייג שאנחנו מוצאים, שגם הרמ"א מביא אותו, שאם בעל הדין הוא אלים, גם שם לא נחייב את התובע ללכת, כי מה ההיגיון להגיד לתובע לך אחרי נתבע שהוא אלים בעירו, ושבית הדין מפחד ממנו, כן, ילך לשם, ובית הדין לא יעיז לפסוק כנגד האינטרס של הנתבע, אז לא יכול להיות שנחייב את התובע ללכת לשם. וגם הרב פיינשטיין וגם הנתיבות המשפט לפניו כמובן, הרחיבו את זה, זה לא רק בעל דין אלים, אלא זה גם בעל דין עשיר שיש לו השפעה, וגם סיטואציה חברתית, הרב פיינשטיין מדבר על אישה בענייני מזונות שפחדה, שהשייכות החברתית של בעלה לבית דין מסוים תקבע את המהות של קביעת המזונות, ואומר הרב פיינשטיין, את צודקת, את צודקת. אנחנו לא נחייב אותך להגיע למקום שבו את לא מרגישה בטוחה. וגם במקרה שלנו, אני אגיד לבן אדם שחי בציבור מסוים, לך ותדיין באיזשהו בית דין חסידי, ששייך לקבוצה מאוד מסוימת, שבעל הדין הוא שייך לקבוצה הזאת, הרי מה עשינו? איזו תחושה יש לבן אדם הטובע שמגיע לבית דין שהוא מרגיש, כולם פה זה שכונה. הבית דין זה שכונה, הנתבע זה שכונה, כולם מכירים אחד את השני, אז מה עשינו פה, כן? ואז דנתי, אז מה אנחנו עושים במציאות של ימינו? שאנחנו לא יכולים לחייב. אין אפשרות לחייב, לא את התובע לבוא לאן שהוא רוצה, לא את הנתבע לבוא. מה שיש לנו זה רק הכלל הזה שאומר, התובע הולך הנתבע. אני יכולה לחייב את הנתבע לבוא אליי, אני יכולה לחייב את התובע. מה עושים במציאות הזאת? אם אני הפרחתי את הכלל הזה של התובע הולך הנתבע, אז מה אנחנו עושים עכשיו? אז הצעתי שם כמה הצעות, בחנתי את הנושא של זה בורר לו אחד, לא ניכנס לשם כי הגעתי למסקנה שזה לא פתרון כל כך טוב, והצעתי את המסקנה שבאמת במקרה שהתובע יש לו עילה מוצדקת לסיבה שבגללה הוא לא רוצה ללכת אחר הנתבע, בית הדין יוציא לו כתב סירוב, שמשמעו שכאילו הנתבע סירב להגיע לבית הדין הראוי שידון בעניין, ולכן זכותו של התובע לתבוע בבית משפט, ששם כמובן זה ילך לפי סדרי הדין של בית המשפט, שהם גם קובעים את מקום הנתבע, אבל יש להם עוד אפשרויות, עוד מקומות שהולכות גם לכיוון התובע. זה לא כל כך פשוט, כי לא כל הפוסקים מסכימים שעילה כזאת מצדיקה כתב סירוב, אלא יש פוסקים מאוד מאוד רציניים שאומרים, רק אם הנתבע מסרב באופן מוחלט להידיין בבית דין, רק אז נוכל להוציא כתב הסירוב. כן, יש לנו את התשובות והנהגות. שקובע ככה, אבל יש לנו גם פוסקים אחרים שאומרים, גם אם הנתבע מסרב להגיע כי הוא רוצה למשוך מסיבותיו שלו לבית הדין שלו, גם שם אנחנו יכולים להוציא את כתב הסירוב. אז זה בגדול המבנה הכללי של המאמר, כמובן שאתם מוזמנות לקרוא אותו ולראות את פרטי הפרטים שיש שם, סביב הדברים המרכזיים שציינתי. ואני רוצה לסיים ולהגיד תודה גדולה באמת על האפשרות הזאת שניתנה לנו לכתוב, לשבת ולכתוב, זה לא מובן מאליו, כולנו עסוקות, כולנו, יש לנו את כל המסעים שלנו והעניינים שלנו, והמדרשה באמת באה ודחפה פה, אין מבחינת האפשרות להתייעץ באופן ישיר וזמין מאוד עם הרב זולדן, אין במלגה שנתנו לנו, ובכל הדחיפה הזאת שהייתה, וזה באמת, אני חושבת, משהו מאוד מאוד גדול, ואני מאחלת שכתב העת הזה לא יסתפק במספר אחד, אלא בשתיים ושלוש וארבע וכולי וכולי, ויפרוס כנפיים, ובאמת יהיה במה לפירות מאוד מאוד יפים שיתרמו לעולם התורה, ושוב, הכל לא מתוך דרישה חיצונית, אלא מתוך דרישה פנימית של אהבה וקרבה ותחושת שייכות מאוד גדולה שאנו אנשים גם כן שייכות לתורה, ושיהיה חג שבועות שמח של קבלת תורה מתוך רצון פנימי.